הזיכרונות שלך הם במקוטע או כמו בסרט, אתה זוכר? אנדרלמוסיה טוטלית. כבר בתור ילד צעיר הפתיע אותי כמה השחקנים של ההיסטוריה הכירו את אבא שלי. הוא היה הצלם של הניו יורק טיימס, וזה הייתי מאוד גאה בו בתור ילד. המשכת ללכת לצלם אזורים שיש בהם מלחמה. אני לא צילמתי אזורים שיש בהם מלחמה. צילמתי מה שקרה כאן. זה לא אתי. מה לא אתי? הצילום במלחמה. אתה מתקרב לסכנות כדי להרגיש שאתה חי. באיזשהו מקום זה קצת שבר אותו, והייתה לו תקופה מאוד קשה. הוא שתה הרבה, אבל לזכותו יאמר שהוא יצא מזה פחות או יותר לבד. הייתה לי תקווה שאפשר גם לשפר את העולם אולי. היום אני לא חושב. אני יכול להמשיך ולחשוב, אבל אני כבר לא יכול להילחם עם המצלמה.